יש רצונות לקדוש ברוך הוא ברובד חיצוני, ברובד פנימי וברובד יותר פנימי מהפנימי, שנקרא פנימי דה פנימי. זה שלושה רובדים. מה הם הרובדים האלה? הרובד החיצוני הוא פשוט לדעת, מכיוון שזה כתוב במפורש בתורה, או לכל היותר, יותר קצת מפורש, במשנה, בגמרא, וזה קיום המצוות. המצוות זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה. בעולם המעשה, המצוות מגלים לנו את רצונו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שנשמור שבת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנניח תפילין, וכן הלאה. המצוות זה נקרא הרובד החיצוני. מדוע זה נקרא רובד חיצוני? מכיוון שזה עבודה של מעשים, וכל עבודה של מעשים נקראת עבודה חיצונית. זה בקדושה, זה לא דבר פסול חלילה, זה דבר מאוד חשוב, אבל ביחס לקדושה זה נקרא הרצון החיצוני של הקדוש ברוך הוא. אז קודם כל אנחנו צריכים לדעת שההלכות, המצוות, כל אחד לפי המקום שבו הוא נמצא, שיכול לקיים, מה שהוא יכול לקיים, אז על ידי שאנחנו מקיימים את המצוות, אנחנו עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא ברובד החיצוני. זה רובד אחד של רצונו של הקדוש ברוך הוא. הרובד היותר פנימי, זה נקרא תיקון המידות ותיקון התאוות. והמידות והתאוות זה בתוך האדם, זה בלב האדם, זה דברים ששייכים לנפש האדם. הקדוש ברוך הוא, שאמר לנו בהר סיני, שעם ישראל שמעו את עשרת הדיברות, או שמעו שתי דיברות, ומשה אמר את שמונה הדיברות הנוספות. אז שמעו את הדיברות, אז כתוב לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, לא תחמוד. הדיברות, עשרת הדיברות, צריך לדעת, הם לא מדברים רק על המעשים האלה של גניבה, רציחה, ניאוף, חמדה. הם לא מדברים רק על המעשים. הקדוש ברוך הוא לא אמר לנו בהר סיני, בהלכה למעשה אל תלך ותגנוב. וזהו, זה כל הרצון שלי, שלא תגנוב, שלא תרצח. זה לא כך. המפרשים מסבירים שהקדוש ברוך הוא התגלה לנו בהר סיני, הוא אמר לנו, שאני אומר לכם לא תרצח, הכוונה, קודם כל בוודאי במעשה אל תרצח, אבל תעקור ותשרש מתוכך את השורש ואת הרצון הפנימי בכלל של רציחה. לכן כתוב בספרי המוסר, מאיפה מתחילה רציחה? אדם לא קם בבוקר, הוא לא נולד וקם בבוקר והולך להרוג בן אדם. אם הוא הגיע לזה, יש לזה משהו שקדם לזה. מה קודם לרציחה? אז כתוב בספרי המוסר שכל מידת הכעס וההקפדה, השנאה לזולת, הם בהתחלה מתחילים מדברים קטנים. בהתחלה מקפידים, אז אחר כך צועקים, אחר כך מרביצים, ואחר כך מגיעים גם לרציחה. אז הכל מתחיל משורש פנימי של כעס, של הקפדה, של הסתכלות בעין לא טובה על הזולת, וזה השורש של הרציחה. לכן מה שכתוב, מה שהקדוש ברוך הוא אמר לנו בעשרת הדיברות, לא תרצח, הכוונה תחפש דרכים איך לעקור מתוכך את המידות הלא טובות ואת התאוות המיותרות של העולם הזה, וזה הרצון הפנימי של הקדוש ברוך הוא. זה הרבה יותר פנימי כבר מהמעשים. וככל שהדבר יותר פנימי הוא גם יותר קשה. לכן אנחנו צריכים כל אחד במקום שבו הוא נמצא להשתדל לעשות רצון השם במעשה. אבל לעשות את רצון השם ברובד הפנימי זה כבר הרבה יותר קשה. זה לעקור את המידות מתוכנו. ורבנו מגלה לנו כמה וכמה דרכים ועצות איך אדם יכול לתקן את המידות שלו. כמידות, כל אחד מאיתנו, שאדם קצת מכיר את עצמו, לא הרבה, קצת מכיר את עצמו, הוא יודע איזה מידות יש לו. זה, אם זה גאווה, אם זה כעס, אם זה הקפדה, ואם זה תאוות, מהתאוות שונות של העולם הזה, שבדור שלנו, ברוך השם, יש שפע גדול, יורד שפע גדול בתאוות העולם הזה, אז אנחנו יכולים לראות כמה קשה להוציא את זה מתוכנו. זה הדבר הכי קשה בעולם, זה לעקור מידות לא טובות ותאוות של העולם הזה, לעקור את זה מתוכנו. לכן חז"ל אומרים, מהי הגבורה האמיתית בעולם הזה? לא לטפס על האברסט, לא להילחם בכל מיני מלחמות, לא לטוס לחלל. מהי הגבורה האמיתית? זהו הגיבור הכובש את יצרו. שם באמת המלחמה האמיתית. אדם, יכול להיות שאדם עושה בחיצוניות מעשים של גבורה מאוד גדולים, וזה בכלל לא גבורה. וזה בכלל לא מעיד על שום גבורה שיש בתוכו. ומצד שני, יכול להיות שהוא עושה מלחמה פנימית בתוכו, שזה גבורה נוראית, ואף אחד לא יודע מזה. מדוע? מכיוון שהגבורה, זה חז"ל מגלים לנו, הגבורה זה כשאדם נלחם כנגד יצרים שבתוכו. לא שהוא עושה דברים בחיצוניות. יש אנשים שיכולים לעשות דברים הכי הכי משוגעים, הכי מסוכנים בעולם, ואין לו אפילו ניצוץ אחד של גבורה בדבר הזה. מדוע? מכיוון שמאוד יכול להיות שהוא עושה את הדבר הזה
בגלל שהוא יודע שהוא יתפרסם, הוא יקבל וידברו עליו מיליון אנשים, הוא יעלה לאיזה הר שאף אחד בעולם, הוא יחצה איזה ים שאף אחד בעולם לא חצה, והוא יודע, ברגע שאני אעשה את זה, מיליון אנשים ידברו עליי. אז מה הוא, ברגע שהוא יודע את זה, זה כל כך דוחף אותו לעשות את הדבר, הוא בכלל לא נלחם. מה בעצם הכוח הפנימי שמוליך אותו עכשיו לטפס על האברסט או לחצות את הים? בסך הכל נקודה של גאווה, איזו גאווה קטנה שיודע שמיליון אנשים ידברו עליו, זה כל הכוח שלו. לעומת זאת יש איזה יהודי שהולך ברחוב, שמע שיחה, קרא באיזה ספר שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ישמור את העיניים שהולכים ברחוב, והוא רוצה לשמור את העיניים, והוא נלחם, הוא נלחם בכל הכוח. כל שנייה יש מישהו, איזה כוח נעלם, איזה גמד נעלם, שבא לסנטר שלו, ומראים לו את הסנטר להסתכל לכל הכיוונים. והוא נלחם בכל הכוח, ביצר הרע, של להסתכל לכל הכיוונים. חז"ל אומרים לנו, זה הגיבור האמיתי. לא זה שעכשיו טיפס על כל מיני ערים, או חצה ימים, או עשה כל מיני דברים מסוכנים. מדוע? כי חז"ל אומרים לנו פה דבר מאוד עמוק. מה נמצא בתוך נפש האדם? כשהאדם יש לו גאווה לעשות דבר מסוים, הוא עושה את הדברים הכי מסוכנים בעולם, ובאמת הוא בכלל לא גיבור בזה, כי הגאווה מוליכה אותו לעשות את הדבר הזה. זה כוח פנימי, זה היצר הרע. עכשיו הולך איתו, אומר לו, בוא נחצה ים, בוא נשחה, בוא נעבור ימים, נתאפס על הרים, ניסע באופנועים, לא משנה. נעשה כל מיני דברים משוגעים. למה? כי ידברו עליך, ידברו עליי. היצר הרע אומר לו, ידברו עליי. אז הגאווה הזאת היא מובילה את האדם, זה לא גבורה. גבורה זה שהאדם נלחם בתוכו בכוחות פנימיים, לא טובים שיש בתוכו, זה נקרא גבורה אמיתית. זה מה שחז"ל אומרים, וזהו הגיבור האמיתי, זה זה שכובש את יצרו. אדם יש לו מידת הכעס, וברוך השם בדור שלנו לכולנו יש את המתנה הזאת, לכולנו יש מידת הכעס. חז"ל אומרים איזה כוח, איזה גבורה, איזה כוחות נפש עצומים צריך האדם להתגבר על עמידת הכעס. זה עצמו, זה מלחמה עצומה. אז העבודה הפנימית, הרובד היותר פנימי, ברצון השם, בעבודת השם זה, כשאנחנו עובדים לתקן את המידות שלנו, לתקן את המידות ולתקן את התאוות.